היי כולם, שמי מאיה אשכנזי. היום אנחנו נעשה אימון שכולל את עבודת הבטן ואת עבודת הישבן. נחלק את השיעור חצי חצי. מזמינה אתכם לקחת מזרון, בקבוק מים שיהיה איתכם, ואנחנו כבר מתחילים. אוקיי, אנחנו מתחילים בתרגיל ראשון. תרגיל ראשון יהיה סקווט המוכר, הידוע והאהוב. לקחת ישבן לאחור ולעלות. בטן אסופה, טבור לעמוד שדרה, כתפיים למטה. אנחנו לוקחים אוויר, יורדים, מוציאים אוויר, עולים. יש לנו 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אנחנו נשארים למטה 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק. 10, 9, ברכיים לא עוברות את כפות הרגליים, בטן אסופה, כתפיים לאחור. עוד 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. מצוין. מעולה, תרגיל הבא אנחנו נעשה את אותו הדבר, הפעם עם רגליים סגורות. הפעם תהיה לנו עבודה של מקרבים, ירחיים פנימיות. לקחת ישבן לאחור ולעלות. לקחת אוויר לרדת, להוציא אוויר לעלות. יש לנו 10, 9, 8, 7, 6, עוד 5, 4, 3, 2, 1, נשארים למטה 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולהחזיק. במצב סטטי איזומטרי שכזה, אין לנו הפוגה בין חזרה לחזרה, לכן לגוף קצת יותר קשה. בתקופה הזאת בדיוק אנחנו ניקח נשימה יותר ארוכה ונוציא דרך הפה. והנה העברתי לכם 10 שניות. 3, 2, 1, לשחרר. מעולה. בואו נפתח רגליים, כפות רגליים לשני כיוונים נגדיים. אנחנו יורדים לסומו סקווט, כתפיים לאחור, בטן אסופה, ואנחנו יורדים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, אתם כבר יודעים מה הלו"ז, להישאר למטה. 10, 9, אני קוראת להם קטנים סטנים, אבל הם עובדים יופי יופי. 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. מעולה, זה הזמן לקחת שלוק מים, או מי שנמצא באתגר ה-90 יום, שותה את קוקטייל החיטוב שלנו. אחד היתרונות שלו שיש בו תה צמחים, שנותן לי ככה ערנות ואנרגיה למהלך האימון, וסיבים תזונתיים, שנותן לי פחמימות זמינות. וגם הוא מרווה ומושלם. שזה הכי חשוב. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. אנחנו נעשה לנג'ים. בואו ניקח רגל אחת לאחור, גב ישר, כתפיים אחורה, בטן אסופה, ואנחנו עודים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק. 10, גב ישר, כתפיים אחורה. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. מעולה. בואו נחליף רגל. רגל שנייה, אותו דבר, כתפיים לאחור, בטן אסופה, ואנחנו יורדים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, נשארים למטה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. מעולה. אוקיי, התרגילים הבאים, אנחנו ניקח אותם למזרון. אנחנו יורדים לעמידת 6, ידיים בדיוק מתחת לכתפיים, עקב בפלקס, לקחת את כפות הרגליים, למשוך אותם ממכם, ואנחנו רוצים לדחוף עם העקב את התקרה. ואנחנו עולים. 10, לשמור על בטן אסופה, טבור לעמוד שדרה. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. יופי, מעולה. צד שני, אותו דבר. עקב, פלקס, ואנחנו דוחפים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 קטנים, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולהחזיק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. מעולה. יפה. אנחנו ניקח תרגיל הבא. רגל לאחור, עקב בפלקס, קח טיפה קדימה. רגל בפלקס, ואנחנו עולים. למטה, למעלה. 10, בטן אסופה כל הזמן. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 קטנים, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. ישבן לאחור, אותו דבר אנחנו נעשה לרגל השנייה. רגל ישרה לאחור, בפלקס, ואנחנו עולים. 10, 9, להרחיק כתפיים או אוזניים, בטן אסופה כל הזמן. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ואנחנו עולים ל-10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. מעולה. אנחנו נחזור לרגל הראשונה, עקב בפלקס, אנחנו עולים ואנחנו מוציאים את הרגל החוצה ועושים מעגלים. 10, ולעלות. 9, לקחת אוויר. חצי עיגול, להוציא אוויר חצי עיגול. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. צד שני, להכניס ולהוציא. 10, 9, שמונה, קצת יותר קשה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחרון, מעולה, גם השמש יצא לנו קצת, איזה כיף, מעולה, אותו דבר רגל שנייה, עקב בפלקס, ואנחנו עולים, חצי עיגול החוצה ולעלות. 10, 9, 8, 7, 6,
הראש בהמשך לעמוד שדרה, להסתכל על המזרון. 5, 4, 3, 2, אחרון, צד שני, להוציא החוצה ולעגל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מעולה. זה היה קילר אמיתי. לקחת ישבן לאחור אל הצד שעבד. והפעם אנחנו נשכב על הגב לתרגילים הבאים. בוא נשכב על הגב. עקבים כמה שיותר קרובים לישבן, אנחנו מצמידים טבור לעמוד שדרה ועולים ולרדת. מי שרוצה לאתגר את עצמו יכול לקחת ידיים למעלה, ואנחנו עולים לכווץ ישבנים בעלייה, לכווץ ישבנים בירידה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק למעלה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לשחרר. מצוין. בואו ניקח עקבים ונצמיד עקבים לעקבים. עקב לעקב. בטן אסופה, ואנחנו עולים. לכווץ ישבנים בעלייה, לכווץ ישבנים בירידה. ישבן כל הזמן מרחף, לא להחזיר אותו עד למזרון. 10, 9, להוציא אוויר בעלייה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. ברכיים אליכם. תרגיל אחרון, לקחת עקבים, לקחת עקב, לדחוף, לקחת לעשות אותו בפלקס ולדחוף תקרה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. להשאיר את הישבן באוויר ולהחליף. אותו דבר רגל שנייה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10 קטנים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, להחזיק למעלה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. ברכיים אליכם צד לצד. מעולה. בואו נתגל. אוקיי חברים, אז עד כאן להיום. זה היה אימון הישבן שלנו. מקווה שנהנתם. אם נהנתם, השאירו תגובה, השאירו לייק ותגידו לי לאיזה שריר בפעם הבאה אתם רוצים שאני אעשה אימון. בינתיים, שיהיה לכם המשך יום נפלא. נשיקות.